מה אתה אומר? מה אני אומר? טוב, דבר אחד יש להגיד שזה ענק. יפה, זה להיט. אני יודעת, כבר שלחתי לציקי. לא, את יודעת מה הכי מדהים? שמילים ולחן, חברה שלי. כן? אני אמרתי לך שבסוף תכתבי משהו מעולה? אמרתי לך או לא אמרתי? טוב, גם חברה גם שלי. סליחה. אז רוצה לשמוע אותם? ברור שאני רוצה שוב. נו, יאללה, שימי עוד פעם. בסדר, אז... הפעם זו אשמה אישית. סבבה, ברור. יאה, ביי! אלי, שהיא קצת נעלבה. אני צריכה להבין שאנחנו צריכים קצת זמן בשביל שנינו. שמת לב שמאז שאנחנו זוג, אז אנחנו הרבה יותר שלישייה מזוג? כאילו, היא כל הזמן נדבקת.